בעשורים האחרונים שצת התעוררות, האנושות איבדה תמימות, גילינו את השחיתות, ראינו שפוליטיקה זה וחד הונאה, למדנו שמהנדסים לנו את התודעה. בחדשות חושפים את הפרשות שקל ונוח, מה שעוזר לאינטרסים משמר את הכוח, טייקונים שתקונים תמיכה של ח"כים ושרים, מזיינים אותנו ואז מסתירים ומשקרים. בתיק 2000 ביבי לא הבין על מה משפט, סך הכל קיבל מינוני קצת סיכור, למי אכפת? ובתמורה להטבות בחוק מצד שלישי, יום לפני בחירות כותרת בעמוד ראשי. ככה משיגים שליטה, יוצרים את היתרון, ככה מנצחים ומסיטים את ההמון. הזיכרון קצר מושפע מכל סרטון, והחיים פה דיכאון, זה הון שלטון עיתון.